כאן יש לנו את שלושת הכפתורים האלה של צבע המילוי, מילוי צורה, הצו החיצוני, המתאר צורה, ואת הנושא כאן של האפקטים של צורה. נתחיל בצבע המילוי. צבע המילוי לכאורה פשוט מאוד, אבל כמו שאתם רואים יש לו מגוון לא קטן של אפשרויות. אז א', יש את הצבעים עצמם. אתם יכולים לבחור מתוך הרשימה הזאת. יש פה את הצבעים הרגילים, שהוא נותן לכם סדרה של צבעים ככה סטנדרטיים, ואפשרות ללא מילוי כמובן, וצבעים, צבעי מילוי נוספים. כאשר התפריט הזה מוכר לכל המשתמשי אופיס הקודמים גם, יש לכם כאן את הגלריה של כל הצבעים, וכאן את ההתאמה האישית. שכאן יש לכם למעשה כאילו את כל מגוון הצבעים, קודם כל הצבע וכאן את העוצמה של הצבע, אפשר להגיע לכל רמה שרוצים. דבר נוסף, שבצבעים הנוספים, גם בגלריה וגם כאן, יש לי פה את השקיפות, שזה למעשה המקום כמעט היחידי שזה קיים. אני יכול להגדיר לו איזה אחוז מסוים, למשל 50% שקיפות, רואים שנהיה כזה יותר חיוור, ואם באמת אני אקח צורה נוספת, ונשים אותה מאחורה, אז רואים שזה שקוף, אפשר לראות דרכו. כן? אפשר לראות דרכו, בהחלט זה תכונה מעניינת. אז את השקיפות, כמו שאתם רואים, לא קוראים כאן, רק בצבעי מילוי נוספים, וכאן למטה אפשר להגדיר, נניח נעשה אותו הרבה פחות, אז הנה רואים, השקיפות היא הרבה יותר עדינה, מועטה. יש לכם פה בתוכו המילוי, אולי נמחוק את זה, וניקח את התמונה. אם זה ממש נראה כמו תמונה, נכון? מסגרת בולטת, אז למה לא לשים בתוכו ממש תמונה? אז אם אני בחר, כאן יש לי תמונה, אני יכול לבחור תמונה מהתמונות שלי, הנה כאן תמונות לדוגמה, תמונה הזאת, והנה תראו כמה זה יפה, איך התמונה מילאה את הצורה עצמה וקיבלה גם את כל האפשרויות כאן של המסגרת, ממש אופציה נחמדה וככה מוסיפה יפה. אז זה כשראינו, כשבוחרים בתמונה. לגבי אפשרויות הדרגתיות, גם כאן יש לנו כל מיני וריאציות של עוצמות שונות של צבעים שאתם יכולים, בתחתית הרשימה יש לנו הדרגות כאן, אפשרויות נוספות, כל מיני אפשרויות של מילוי הדרגתי, ואתם רואים כאן הרשימה היא גדולה, אפשר לבחור בכיוונים שונים, זה משחק שלכם, כאן אתם בצד כבר יכולים לראות את הדוגמה שמתבצעת, איזה כיוון אתם רוצים לעשות לזה, משחק גדול. כאן יש לי ממש קשת של איזה 5-6 צבעים, והנה כאן אתם רואים אפילו 7 צבעים. אני יכול כל אחד מהצבעים כאן לבחור אותו, נניח את 4, ולהסיר אותו. אז הסרנו את הצהוב, אני לא רוצה את האדום, האדום זה הראשון, אני יכול להסיר אותו. דווקא הוא הלך על כיוון הנגדי, אז האדום זה האחרון. בואו נעשה קונטרול Z, קונטרול Z, אני גם רואה אותו פה למטה, הייתי יכול להסתכל פה. אז אם אני רוצה את ה-7, הנה זה כאן, הסגול הזה כאן, ממש בפינה. אם אני רוצה את הכחול לסלק, אז יהיה 6, עוד לא, 5, הנה כאן הצהוב אני מסיר אותו, וכאן את אתם רואים כל אחד באחד, הנה הכחול, אז אנחנו מסירים וכן הלאה. אז אפשר לייצר חדשים, אפשר פה לשחק איתם, אפשר לשחק עם המיקומים, איפה אתה רוצה לעצור, יותר קדימה, יותר אחורה, בהתאם לכאן, ויצרנו לנו צורה חדשה, שבאמת מקודם לא נראתה כאילו, מיוחדת לנו. אז כל המשחק הזה נמצא פה בהדרגתי. ותראו כאן את הווריאציות השונות כרגע שעל פי מה שבחרתי, יש לי את המשחקים השונים. ואפשרות נוספת זה מרקמים, כל מיני מרקמים, אותם מרקמים שהיו בגרסה הקודמת לא השתנו, אם בא לכם איזה ג'ינס, הוא ממלא אותו, אם בא לכם מרקם אחר, זה גם זאת אפשרות.